לחם מורכב מארבעה מרכיבים, קמח מים, שמרי בר ומלח. המצאה ששינתה את פני האנושות כולה. לזמן ולטמפרטורה, השפעה גדולה בהפקת התהליך. תרגישו את בצק הלחם שלכם בידיים ותבינו איך הוא מתנהג. אם נשקיע בבחירת קמח נכון לכל מאפה, התוצאה תהיה טובה יותר. חורצים רגע לפני הכניסה לתנור כדי לאפשר לו להיפתח במקום שאנחנו נגדיר לו. כדי להשיג קראסט מתפצפץ מבחוץ ורקות נעימה מבפנים, צריך לאפות את הלחם על משטח אפייה בחום גבוה ולדאוג ללחות בתנור. בשליש האפייה האחרון אני נוהג לשחרר עדים מהתנור כדי להשלים אפיית לחם מושלמת. מחכה לפגוש אתכם בסטודיו שלי במודיעין. להרשמה לסדנאות חפשו אסף האופה בפייסבוק, אינסטגרם או באתר האינטרנט שלנו.